האישה היקרה שתנעה לנו את הכנס, ואינשאללה תפתח לו את הרוח לקדימה, לשנים קדימה, זו החברה היקרה, אלונה מרים אילוז, שדחקה בי לא לתאר ולא לפאר אותה אלא בשמה. אלונה מרים אילוז. שלום, מה שלומכם? נראה פירה מפה, לא? ככה אתם נראים לפחות. יא, איזה לא משתפים פעולה, אתם משהו. לא, לא צריך למחוא לי כפיים, לא עשיתי כלום. אלונה. האמת היא שתכננתי משהו אחד, ואחרי היומיים וחצי האלה, בחרתי לעשות משהו אחר לגמרי. כמו שאתם רואים, ובכוונה שמתי את זה כאן כדי שתראו, לא הכנסתי פה, יש לפטופ, לא הכנסתי את הלפטופ למזוודה אפילו, יש פה מצגת, רשת, כל מיני חוקים של הרשת. החלטתי לוותר על זה, לא צריך. אני ממש אגיד כמה דברים קצרים, וגם קצת בהשראתך, אבל במה ששמעתי כאן, כי אם יש משהו שהבנתי, ותודה רבה כאילו לכנס הזה ולמשתתפים שלו, זה אפרופו הנדסת מרחב, זה כמה צריך כנס על הרשת, על רשתות בכלל ועל רשתות חברתיות כמרחב, אין מה לעשות, הרשת בכלל, אינטרנט, זה עוד מרחב קיים, ומבחינתי גם ככלי למהפכות ולחינוך לא פורמלי. אז אני אתחיל קצת לפי הסדר. מה, אני לא יודעת, אני לוחצת על זה, זה לא... לא, זה אני, זה לא. שיגעת את רבי. את רוצה לחפש ברשת משהו? אני לא רוצה לחפש כלום, אני רוצה שתפסיק... תפסיק את הפרצוף היפה שלי. לא, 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 שלא ייקח תשומת לפרצוף היפה שלי פה. אוקיי? אחד הדברים... מה זה? אני לא נעצאת מהאינטרנט כל הזמן. אחד הדברים לטעמי, אפרופו הנדסת מרחב, שהכי חסרים, ואני אדבר על מזרחים, עם כל הכבוד, אבל זה נכון גם לגבי קבוצות אחרות, זה קהילות. אנחנו לא חיים בקהילות כבר המון זמן, הקהילות שלנו פורקו. זה גם חלק, אבנר קצת נגע בזה, ארז קצת נגע בזה, אנחנו יודעים, היישוב, ההרחקה, הגבולות החיצוניים, עיירות פיתוח, וכל הדיכוי וחוסר ההנגשה, רובנו נאלצנו לעזוב את הקהילות שלנו בשביל להשתלב, בשביל ללמוד, בשביל... ולא היה אינטרנט, כאילו לפחות המבוגרים שבינינו. אני ביקשתי מדוד שלא יציג אותי, כי אני רוצה להציג את עצמי, כי זה קשור לעניין הזה. קוראים לי אלונה מרים אילוז, אבל נולדתי כמרים אילוז, אלונה זו תוספת מאוחרת יותר, עם ההורים שלי והכל, אבל מאוחרת יותר. ולפני עשור הייתי צריכה להמציא את עצמי מחדש, כי התפרצה לי טרשת נפוצה. אני באה ממשחק ואחר כך פסיכולוגיה, וגם קצת הוראה בעיקר לשון, וזה מה שעשיתי רוב חיי, והתפרצה המחלה והכל השתנה. והיה את פייסבוק, היה את הרשתות, היה לי גם פרופיל לפני כן, אבל היה בעיקר בשביל העבודה והעסק וכו' וכו'. ומצאתי ברשת, שזה אפשרות בעצם, לעשות הרבה דברים שלא יכולתי לעשות בעולם הפיזי, בגלל המגבלות החדשות שלי. וגיליתי שיש עוד אנשים כמוני, בלי קשר למגבלות, שעושים את זה אפילו בצורה מתוכננת וחשובה, כאילו, וחושבו על זה לפני כן. אז מבחינתי, בעצם הרשתות החברתיות, וכרגע אני אדבר על פייסבוק, טוויטר ואינסטגרם, גם התמיינו, אפרופו הנדסת מרחב או איזשהו מיון כאילו גיאוגרפי, בסדר? נגדיר שפייסבוק זה דבר אחד, טוויטר דבר אחד ואינסטגרם דבר אחד. אפשר לראות אבל גם מאפיינים ואיזה סוגי אוכלוסיות נמצאים בכל רשת. זאת אומרת, גם אם דיברנו על אזור מרכז שגרה באוכלוסייה מסוימת לעומת פריפריה, אז יש סוגים שונים של אוכלוסיות בכל אחת מהרשתות האלה.
והשימוש גם הוא אחר בכל אחת מהרשתות האלה. אני אדבר על פייסבוק כי זה מה שעשיתי בעיקר, למרות שאני כבר 5 שנים גם בטוויטר, אבל אני אדבר על זה בהקשר של קהילה. אז אני לא המצאתי את הגלגל, כמו כולם, ואחד הדברים שקרו לי עם התפרצות של הטרשת, זה שכבר התרחקתי מאזור המרכז, וזה מדהים שברגע שקרה השינוי הפיזי הזה, התרחשו גם המון, עוד לפני הטרשת, המון שינויים אצלי, בתפיסות שלי, הגעתי רחובות, זה לא כזה פריפריה, אבל זה הרבה יותר מעורב והרבה יותר עממי, מאיפה שגרתי בתל אביב. אז גם הדעות הפוליטיות השתנו וגם נחשפתי להרבה דברים. ובעצם, תן לו את הקרדיט, מי שצד אותי ברשת זה דוקטור אשר עידן, שלא יודעת איך הוא מצא אותי, והוא פתח בזמנו קבוצה שנקראה המפגש הבינדורי, בעצם איחדה את כל מיני אנשים מהמאבק המזרחי, מהפנתרים השחורים ועד היום צעירים, מבוגרים, וכדומה. קבוצה סגורה וסודית, זה היה סגורה וסודית. כן, היום אני מבינה אבל את היתרונות של זה, ודיונים. עכשיו, היו שם אנשים, למשל, כמו פרופסור יוסי דן, או רון כחלילי, או רובן אברג'יל, ואנשים שהרגע כמוני שלא שמעו קצת זה, אבל לא... אז גם הרמות של הדיונים, אבל אחד הדברים המדהימים שקרו שם, אפרופו אבנר ואוטודידקטיות, זה שאנחנו, הצעירים החדשים, למדנו מלא. בעשור שאני ברשת, למדתי יותר ממה שלמדתי כל חיי, כולל בשני התארים שלי. גם ידע אקדמי. מחקרים, נתונים, עובדות, היסטוריה, פוליטיקה, just name it, באמת, בעשור שאני ברשת, פשוט למדתי, באמת, יותר ממה שלמדתי כל חיי. ויש אנשים שזאת האופציה היחידה שלהם, שאין להם אפילו מקור להשוואה. אני יכולה להגיד יותר משני התארים שלי, יש כאלה שאין להם מקור להשוואה. והרשת, אני רוצה להציע, אפרופו הנדסת מרחב ושפה, את הרשת כדרך להגיע לקהלי היעד שלנו. אני אומרת חינוך, זה נשמע מתנשא, אבל זה העברת מידע ויכולת לשנות דעות ותפיסות באמצעות הרשת. כי בזמן שאנחנו לא עושים את זה, או שעושים את זה בצורה מצומצמת, אין וקום. אחרים עושים את זה. אשר עידן הקים את הקבוצה הזו, היא עבדה 1.5 שנים, ולא משנה, היא נסגרה, ורצינו קבוצה חדשה, ופתחתי אותה. לא היו שום תוכניות, זה היה באמת סתם בית, זה התחיל בהתחלה באמת מקצת לדבר, לשתף, לפרוק, מזרחים, תתיתתה. תמיד אחד הדברים המגניבים שיש בקבוצות בפייסבוק זה שיש לשונית קבצים. ובקבוצה שלנו, אני לא אכניס אתכם אליה, היא קבוצה סודית, ואני בכוונה לא אכניס אתכם אליה, אבל יש לשונית קבצים ויש שם, לא יודעת אם מישהו טרח להסתכל, המון, זה אחד הדברים שאני תמיד הקפדתי עליהם. המון, המון, מחקרים ומאמרים וספרים. מה שנוצר אבל ב5 שנים האלה זה שנוצרה קהילה. אני פה בגלל הקהילה הזאת. אני יכולה להרים טלפון לרון בגלל הקהילה הזאת. אני לא הכרתי את רון כחלילי לפני 7 שנים. מה? אתה בקהילה, זה לא משנה שכרגע אתה לא פיזית בקבוצה. אני הכרתי אותך. זאת אומרת שפייסבוק, במקרה הזה, כי יש לה אפשרות לקבוצות, היא דרך ליצור רשת קשרים מאוד איכותית, שלא הייתי יכולה להגיע אליה בשום דרך אחרת. איפה יכולתי בגיל 43 לפגוש את פרופסור יוסי דהן? לא יודעת. או אותך. או בסדר, רון, טלוויזיה, תתה, אבל מלא אנשים, יוסי, איתמר, בני, לא היה שום סיכוי שנתחבר. אני מסתכלת עליי, אבל אני יודעת עוד אנשים, רשת הקשרים שיצרנו במקומות האלה, והיכולת שלה לעזור לאחרים, היא פשוט מדהימה. הרשתות החברתיות הן בעצם המשאב החינמי של המדוכאים, של החלשים,
עכשיו, אבנר גם ביום הראשון שראיתי אותו פה, כל הזמן אמר לי, אני לא בפייסבוק. ורון, אנחנו חברים, אנחנו מדברים, ונמאס לו מקבוצות ומכאלה. אז נכון, הוא הרבה שנים במאבקים האלה, והוא עושה את זה, והוא נפגש עם אנשים, אבל... ואבנר יש לו סטודנטים שמגיעים אליו, ואז הוא יכול להשפיע, אבל מבחינתי רוב קהל היעד שלי בכלל לא יגיע לאבנר וישמע אותו. רון מגיע לאנשים, אבל עדיין ברשת הכמות הרבה יותר גדולה. היכולת להיחשף, אני רואה את כמות האנשים בקבוצה שלנו במהלך השנים, יצאו, חזרו, אבל יש איזה גרעין קבוע של 100, והנה רון אמר, אני לא. אבל אתה כן, כי זה איזשהו מעגל גדול, זה לא רק הקבוצה הספציפית. לא. בסדר. אתה, רק אתה לא, יאללה. אין בעיה. מלא אנשים שינו את הדעות שלהם. מלא אנשים למדו דברים חדשים. מלא אנשים הלכו ללימודים אקדמיים, לתואר שני, אני לא רוצה להגיד שמות כי חלק מכירים כאן, לא חשבו על זה. לא נחשפו למידע של השכלה ונגישות עד הקבוצה. לא חשבו על זה. יש לי ממש שמות של אנשים שאם לא הקבוצה הזאת וההיחשפות לקשרים ולחומר הזה, לא היו עושים תואר שני, לא היו ממשיכים לדוקטורט. למשל, עבודה. התארגנויות שיצאו מהקבוצה. את דיברת על שלושה ספרים, אני לא יכולה לספור, באמת, כמה ספרי שירה, פרוזה, הצגות, סרטים דוקומנטריים, קידמתי בשש שנים האחרונות, בהדסטארטים, בקבוצה, בעמודים שאני מנהלת, 12 עמודים, שמעבירים מידע, כמו מאגר המידע המזרחי, כמו מזרחים מצייצים, כמו שטחובסקי, שבאמצעותו עשינו את מחאת השטרות, כמו ידע מוביל לשינוי, יש עוד המון עמודים. והצורך הזה חייב אותי ללמוד ולקרוא המון ולהשלים מידע, כי אני אולי קשישה כמוהם, אבל בתודעה המזרחית שלי אני מאוד צעירה, יחסית. משהו כמו 12 שנה בגדול, אבל עד שנפגשתי איתם זה רק 6 ומשהו 7 שנים. אני רוצה להראות משהו. הכנס הזה קצת חידד לי גם את הניתוק שיש בין האקדמיה לעם, למרות שלא כולם פה היו אקדמיים, אבל הכנס הזה ממש חידש לי. היו רגעים שישבתי פה, סליחה שאני מקלקלת לכם, בוואו, ואני לא איזה מפגרת, ויש לי שני תארים, וחלק מהאנשים כאן הם חברים שלי, וקראתי כמעט כל דבר שהם כתבו, ויש לי שפה ונגישות והכל, ועדיין היו מושבים ודברים כאן שאין לי דרך להגיד את זה חוץ מבשפה עממית נשמות, אף אחד לא ילך אחריכם ככה, באמת, סליחה. כאילו איזשהו ניתוק לא מחובר לרחוב, לא מחובר לאנשים שלנו. אני רוצה להראות לכם קטע קטן שהוא מצחיק כמו, אני חושבת שהוא ממחיש את ההבדל. לא חומה. אז שבו בבית בשקט. זו זכותכם המלאה.
שרציתי לומר זה ש... וכן, פייסבוק הוא כבר מיושן, ואני שומעת כל מיני אנשים בני 30 ודי, הוא מת, הוא מת, אינסטגרם זה הדבר עצמו. נכון, אבל עדיין בשביל לקדם את עצמם, הם משתמשים בפייסבוק, אינסטגרם זו אוכלוסייה אחרת ולא ניכנס לזה כרגע. כל מה שאני רוצה לומר זה שכשאנחנו לא שם ואנחנו מתנסים, או בכלל, אין ואקום. אנשים אחרים מגיעים לאנשים שלנו. יש המון, אני לא אכנס לזה כרגע, באמת אין זמן. יש המון, במרכאות, כוכבי רשת חדשים שמחנכים ומשכילים, שוב במרכאות, את האנשים שלנו. כמובן שזה לא, כי למי יש כוח עכשיו לשבת ולקרוא ספר או מאמר של 30 עמודים של יוסי או של אבנר או לא יודעת מה. מקסימום הם ישבו לראות את ארסי מפרח אותו את הצרפוקיים. ההיילייט היום ברשת זה תן קישור, אבל זה חלק, זה אנשים שהם כבר מופגרים וממשיכים להפגיר אותם ברשת. ואם אנחנו לא נגיע אליהם ולא נתייחס אל הרשת כאל אופציה חינוכית סלש השכלתית, לא פורמלית, אבל עדיין שפותחת איזשהו תיאבון, אז נקבל מוות לערבים, בולשוויקים, טרלול פרוגרסיבי, פמינצי ובלה בלה בלה. זהו, תודה רבה על הכנס, תודה רבה לכם. עשיתם לי חשק לעשות כנס על רשת ועל רשתות, וזה מה שיהיה בפעם הבאה שניפגש. לא, עוד פעם, אני לא אני לא עשיתי את ההרצאה שלי בסופו של דבר על הרשת הזה ונתונים וטטטה. זה רק חידד לי שצריך משהו עמוק יותר. הביקורת היא שאנחנו מזניחים שדה שאנחנו יכולים להפיק ממנו הרבה יותר ולרתום אנשים ולהשפיע עליהם. יש פה עוד כמה אנשים שלמדו המון מהנוכחות ברשת, מהאינטראקציה. תקשיב, רון יכול זה ולהגיד אני לא חלק מהקהילה, אני לא פה, אני לא שם, אבל באמת, בחמש שנים שהקבוצה הספציפית הזאת קיימת, מלא דברים קרו. אנשים התחתנו, אנשים הקימו ארגונים, אנשים עשו מחאות, אנשים פרסמו ספרים, שירים, ביססו את הקריירות שלהם, גם אני. אנשים שאין להם רשת קשרים איכותית, פתאום מכירים את יוסי, מכירים את רון, מכירים את... באמת, יכולים להרים טלפון לאבנר בן זקן, למוטי כהן, למנכ״ל משרד ממשלה, אני שייכת לאיזה מפלגה? אתה יודע בכמה מהלכים פוליטיים אני מעורבת מאחורי הקלעים? אבל זה לא רק אני. הרשת אפשרה את זה. כי בתוך קבוצה סגורה ורק משהו קטן, אנחנו יודעים שריבוי אינטראקציות מעלה את רמת האמון ברשת, והוא מהיר יותר מאשר במפגש ישיר, אוקיי? זה מספיק שכתבתי לך וקצת צחקנו פעם אחת ופעם שנייה ופעם שלישית, זה דרך קצרה יותר, אתה תסמוך עליי יותר. אנחנו יזמין אותך להיכנס על רשת. הרבה תודה לאלונה, יישר כוח. חבר'ה, כמה דקות סיכום ואנחנו יוצאים לאוכל ולאוטובוס. רק חצי מילה רון, כי אתה קפצת על הפרברים. מותר לאהוב איכות מוזיקלית גם מתוך מזרחיות מנומקת. מותר לאהוב איכות מוזיקלית גם מתוך מזרחיות מנומקת. אוקיי, לא, בסדר. זה משפט מורכב. נכון.